אני מוביל את פרויקט פותחים את התקציב, יחד עם מושון שהגיע בקרוב. הפרויקט הזה התחיל בתור התקציב הפתוח, פרויקט שעשינו עם מיקי איתן ב-2011. בזמנו חשבנו שמספיק לשים את כל הנתונים של ספר התקציב באיזשהו אתר, ואפשר להגיד שזה פתוח, אבל לאט לאט, וגם דרך פרויקט אחר שעשינו, שזה פרויקט הבועות, אתם מכירים, כן? שעשינו כלכליסט, הבנו שבעצם תקציב המדינה הוא בין מטעה לשקרי, לא יודע כל אחד לפי התפיסת העולם שלו, אבל זה איפשהו בטווח הזה. יש שם המון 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 ניסיונות להטעות אותנו. הדרך הברורה ביותר זה נושא של העברות תקציביות. הכנסת מצביעה על תקציב אחד, ואז במהלך השנה משנים אותו לגמרי בהעברות תקציביות, ואז יוצא שבעצם מה שהכנסת הצביעה עליו ומה שכביכול היה דיון ציבורי עליו הוא לא רלוונטי בכלל. שיטה אחרת, דרך אגב, זה לא רק למטרות ככה פוליטיות זה, אלא אפילו ברמה המוסיסית נותנים לחלק גדול ממשרדים 80% מהתקציב, אומרים אם אתם רוצים את האקסטר 20% אתם צריכים לעשות מה שאנחנו אומרים, אבל אם כולם מקבלים 80% או 90%, אז איך אפשר בכלל להסתכל על, איך אפשר להשוות? אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו בונים אתר חדש, שאמור להיות מושק יחד עם תקציב 2015, אז יש לנו עוד כמה חודשים. רגע. שכחתי משהו חשוב. דמו גודס. שומר פה את הסיסמה. איך קודם זה? זה לא יעבור. מה יהיה? יש. עכשיו עוד אחד נעשה פה. שבעצם המטרה של האתר הזה זה לא להגיד בואו נשים את הנתונים באינטרנט, אלא בואו נחשוף את הטריקים שעושים לנו. אנחנו מתחילים לעשות, התחלנו לעשות פה בעצם עבודה עם נושא העברות התקציביות. יש נושא של תמיכות, שזה נושא מאוד רחב שאנחנו רק ככה נוגעים בו. יש נושאים שבכלל לא נגענו בהם, כמו למשל שכר ורכש, ששם גם יש בעיות כאילו של איך מסתכלים בכלל על המידע. אז בעצם אנחנו מחפשים לקטון הזה ובכלל מתנדבים מכמה תחומים, תחומי תוכן שיכולים בעצם קצת עם חוש עיתונאי ונטייה למספרים, שיכולים להסתכל על ספר התקציב ולנסות לחפש שם סיפורים ותרגילים, ומעצבים שיודעים לעבוד ורוצים לעזור לנו לעצב ולספר את הסיפור, ומתכנתים JavaScript בעיקר. זהו, לעבוד על האתר. אני יכול לראות לכם ככה בשנייה. תקציב הביטחון בן אדם מסכים? מה? תקציב הביטחון. תקציב הביטחון הוא לא חשוף. אז כשאין מידע אז קצת קשה, כאילו יותר מדי מה לעבוד לו. אבל דברים אחרים, יש לי זמן, נכון? יש מישהו אחריי? לא, נכון? כן. אז סתם נראה לכם דוגמה, בסדר? איך הדבר הזה מספר את הסיפור? זה... זה תקציב של תמיכה בכוללים. אוקיי, עכשיו, הקו הירוק פה, זה 2006, הקו הירוק הוא מתאר כי אותה תקציב שבעצם מוקצה בתחילת השנה. אנחנו רואים שבאמצע השנה הייתה העברה תקציבית אחת, די גדולה, שהכפילה את התקציב. לא ברור למה, אולי איזשהו הסכם קואליציוני. שנה אחרי זה, משרד האוצר החליט קצת פחות כסף לסעיף הזה. זאת אומרת, כשהכנסת אישרה, זאת אומרת, היה קיצוץ לעומת שנה שעברה. אבל באמצע השנה היו עוד שתי העברות תקציביות, ממש בינואר, ששילשו את התקציב. שנה אחרי זה משרד האוצר אמר, כן, אנחנו לא רק שאנחנו קיצצנו בשנה קודמת, אנחנו נקצץ עוד. אוקיי? והייתה העברה תקציבית אחת, בודדת. זה בטח היה מתווה רב שנתי כזה, שכל שנה זה יורד. שכל שנה, כאילו כל שנה מאשרים פחות ומעבירים יותר. זה פשוט אוסף של תרגילים. עכשיו, באיזשהו שלב כנראה מישהו התעשת שם, אמר, אוקיי, בוא, במקום לשחק את התרגיל הזה, בואו נקצה להם בדיוק כמה שהם קיבלו בשנה שעברה, זה ב-2009, אבל זה לא עזר, כמובן, זה קלה עוד. ומה שמעניין לראות זה נגיד ב-2013, שרואים שהתקציב נחתך, ונחתך משמעותית. מה קרה ב-2013? החרדים יצאו מהממשלה. אז אפשר לראות פה דרך הדבר הזה סיפור פוליטי. יצאו מוועדת כספים אולי. לא, כן, אבל ועדת כספים זה יותר חשוב, לא? זה, אתה יודע, מי ששרת, כאילו, מי שלא בקואליציה, אז כאילו,
אם אתה לא בקואליציה, אתה לא בוועדת הכספים, אתה לא בממשלה, ואתה לא... אין לך גישה לכספים האלה. אבל יש שיחים אחרים שבמקביל צמחו בדיוק באותה תקופה. אז זהו, אז המטרה זה לחשוף את הסיפורים האלה. באתר התקציב הפתוח המקורי אפשר היה לראות את הדבר הזה, ופתאום הדברים האלה נחשפים, וככל שעופרים יותר לנתונים, אז מגלים עוד ועוד הפתעות ותרגילים שבעצם מחביאים את הכסף שאנחנו משלמים ומאפשרים לאנשי משרד האוצר לעשות בו כרצונם. זהו, נשמח לעזרה.